בחנוכה שמח. אז קודם כל אני מתנצל על האיחור. לפעמים נדמה לי שהמרחק מירושלים לסדרות ארוך יותר ממה שזה היה בעבר. אז אני שמח להיות כאן ומתנצל על האיחור. השיעור היום מוקדש לרפואת הרב אלישע בן בילה ברטה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה מן השמיים לרמ"ח איבריו ושס"ה גידיו. היום בבוקר דיברתי עם ידידי ראש הישיבה, הרב פנדל, והצעתי לו אחת משתי אופציות לגבי הנושא של השיעור היום, והרב פנדל אמר, הוא רוצה את שניהם. תגובה מאוד טיפוסית. לא רוצה לבטל לא על זה ולא על זה. אמרתי לו, אבל הזמן שלנו כל כך קצר, הוא אומר, שהרב יכניס את שניהם. אז מכיוון שאני מקבל הוראות מראש הישיבה, אני חייב לשמוע בקולו, כך נעשה. אז היום אנחנו נקדיש את השיעור לשני נושאים. אולי יש חיבור ביניהם, בכל זאת שני נושאים. שתי נושאים שקשורים לחנוכה, אבל מכיוון שיש לנו עוד כמה שעות, וכבר הדלקנו אתמול בלילה את הנר האחרון, שתי הסוגיות מתחילים בחנוכה, אבל מדובר בשתי סוגיות כלליות שרלוונטיות לגבי הלכות רבות, ולא רק הלכות חנוכה. אז החלק הראשון של השיעור, האם אדם מצווה לוותר על הידור מצווה כדי לזכות את חברו לקיים את גוף המצווה? לפלוני יש מספיק פתילות ושמנים כדי להדליק בליל שמיני של חנוכה 8 נרות. השכן שלו חזר מהצבא, מחוץ לארץ, אין לו כלום. לא הספיק לקנות שמן, אין לו פתיליות, והוא אומר, אולי תיתן לי קצת שמן ונר כדי שאני אוכל להדליק נר ישו ביתו. האם אדם צריך לוותר על הידור מצווה כדי לזכות את חברו לפחות לקיים את גוף המצווה, או שם האדם יכול לומר, זה שלי, לי יש, לך אין, אוינס רחמנא פטרי, אבל אני לא רוצה לוותר על הזכות שלי לקיים את ההידור של נר לכל יום ויום, מוסיף והולך. כותב מגן אברהם תף רשעין א' בסיף קוטן הראשון, אדם צריך לוותר על הידור כדי לזכות את חברו בגוף המצווה. השאלה תיאורטית, לא מציאותית, אבל תיאורטית. אדם שגר בדיוק על קו התאריך, מעבר לזה של הקו, יום חמישי של חנוכה. מעבר השני, רביעי. מי שנמצא מעבר לקו התאריך, ואצלו ליל חמישי של חנוכה ויש לו 5 נרות, חבר שלו מושיט את היד צד השני של קו התאריך, אין לי כלום, אז הוא צריך לתת לו נר. אומר החבר, לך אין 5, אתה נשארת עם 4, וזה ליל חמישי, אז אתה בלאו הכי לא תדליק אלה נר אחד, אז תן לי עוד 3, שיהיה לי 4. נמצא שאדם צריך לבטא לחברו, בסופו של דבר חברו יקיים את המצווה בהידורה, והנדבן הפסיד, והוא יקיים רק נר ישו ביסוי. ואני חושב שזה באמת ההלכה. זה פרדוקס, מצב משונה. אבל אם זה ליל חמישי, ואין לך 5, אז לא מדליקים 4, כי זה לא לכאן ולא לכאן. אז אומר חברו בלאו הכי, אתה הפסדת את ההידור, למה שאני לא אקיים את ההידור? אז תן לי עוד 3 ואני אדליק 4 נרות, כי אצלי ליל רביעי של חנוכה. וזה נכון. אני חייב להודות, אף אחד לא שאל אותי שאלה זו הלוך על המייסה. משום שכדי לפשוט יד מעבר לקו התאריך, אני חושב שאתה צריך יד של בערך 60 קילומטר, אולי בת פרעו, כשהיד שלה התארך. אבל מכל מקום,
אומר מגן אברהם, אדם צריך לוותר על הידור כדי לזכות את חברו לקיים את גוף המצווה. האם אנחנו מוצאים הלכה זו גם במקומות אחרים? תר נון חט לגבי אתרוג. היום אנחנו חיים בדור של שפע עצום, ולכל אחד יש ארבעה מינים מהודרים. פעם זה לא היה כך. ואנחנו מוצאים בספרי השו"ת שלפעמים קהילות גדולות, ערים גדולות, לא הצליחו להשיג אתרוג. והפויסקים אומרים בסימן טוב פריש נון חט, שאם אדם חי במקום שיש אתרוגים, ויש לקהילה אתרוג, פעם הקהילה קנתה סט אחד של דלת מינה ושל כל הילד שלא היה להם. ואנשים עמדו בתור בזה אחר זה לברך על האתרוג של הקהילה. אדם מצווה לבטל על האתרוג האישי שלו ולשלוח אותה לעיירה או לכפר או למקום מרוחק שם אין אתרוגים. והוא יברך על האתרוג של הקהילה. על מה הוא מוותר? הוא מוותר על דלת מינה בנענועים בהלר. חז"ל אומרים זה שיערי מצווה. מצווים אנחנו לנענע בהלל, אבל אם אין לך דלת מינים, אם אין לך לולב ואין לך אתרוג, ואתה נוטל את ארבעת המינים של הקהילה, אז יש תור. אז אתה צריך לוותר על המצווה של לנענע את הלולב בהלל כדי לזכות אנשים שחיים במקום אחר, בעיקר מצוות אתרוג. וזה דומה למגן אברהם לגבי נרות חנוכה. אבל השאלה המעניינת, שם כתוב שהוא צריך לוותר בשביל מצווה של רבים, אתה יחיד והם רבים, כי באותה קהילה, באותה עיירה לא הגיע אתרוג ואין להם אפילו אחד, ולכן היחיד צריך לוותר בשביל הרבים. שאלות ותשובות. בית יעקב סימן קוף י' ד' מדבר על שאלה דומה לגבי תלית. אז בעיירה פלוני יש אנשים רבים שיש לכל אחד מהם תלית. בעיירה אחרת אין לקהילה תלית, אפילו לא אחד. אומר בית יעקב, אדם צריך לבטל על התלית שלו ולשלוח את התלית האישית שלו לאותה קהילה, כי שם אין תליתות. על מה הוא מוותר? הוא מוותר קודם כל על המצווה ללבוש תלית כל שעת התפילה, משום שאם הוא יצטרך לברך על התלית של הקהילה שוב, הוא לא יוכל להשתמש בו כל שעת התפילה, כי יש תור ארוך כדי לזכות את הרבים. אז גם הבית יעקב אומר היחיד צריך לוותר בשביל הרבים. בדברי המגן אברהם מדובר ביחיד מול יחיד, ולכן דברי מגן אברהם הם חידוש מעבר למה שמצינו בפוסקים לגבי לולב ולגבי טלית. ספר דעת קדושים יורה דעה, עכשיו אנחנו עוברים מאור החיים ליורה דעה, בהלכות מזוזה סימן ריש צדק א', אומר הרב של בוצ'אץ', היה אחד מגדולי ישראל לפני 200 שנה, ספר חשוב, דעת קדושים. והוא אומר, אם שכן אחד יש לו בבית הרבה מזוזות, לא רק על דלת הכניסה לבית, אלא כי עיקר הדין על כל דלת ודלת, בכל חדר וחדר. ויש לו מזוזות גם על חדרים שרק מספק אנחנו מטילים בהם מזוזה. כמו חדר שהם בו ארבע על ארבע, יש הרבה ספקות בדיני מזוזה. מסופק דעת קדושים, האם אני צריך להוריד מזוזה מאחד החדרים הפנימיים כדי לתת לשכן שלי שלפחות יהיה לו מזוזה בכניסה לבית, שזה עיקר חובת המזוזה? והוא מסופק ואיננו מכריע. מה זה שונה מטלת ומדלת מינם? ודאי שזה שונה, כי בשתי הדוגמאות הנעל מדובר ביחיד מול רבים, כאן מדובר שני שכנים. האם אדם צריך לוותר על הידור מצווה כדי לזכות את חברו למצווה הבסיסית?
כי מעיקר הדין, אם יש לך מזוזה בפתח, בכניסה לבית, זה עיקר החובה. אז יש לנו ארבע דוגמאות. דעת קדושים איננו מכריע. שתי מקורות שבהם אנחנו לומדים שאדם צריך לוותר כדי לזכות את הרבים. מגן אברהם, אדם צריך לוותר על הנרות הנוספים ולהסתפק בנר איש וביתו נר אחד כדי לזכות את השכן שלו, את החבר שלו, שיוכל להדליק לפחות נר אחד. האם אתם רואים מקום לחלק? אולי נר חנוכה שונה משלושת ההלכות האחרות? תלית, דלת מינים, מזוזה. אוקיי, אבל בואו נאמר נענועים. איך אנחנו מגדירים נענועים? מצווה. אז אתה מגדיל את הקושיה, ואתה לא מספק תירוץ. אז למה מגן אברהם אומר שאדם כאן... אתה אומר, כן, אתה אומר סברה טובה. כאן אני מוותר רק על הידור, אבל במקרים אחרים אני מוותר על משהו שהוא יותר מהידור. נענועים מוגדרים על ידי חז"ל שיערי מצווה. זה לא מעכב במצוות לולב, אבל זה יותר מהידור. זה יותר מהידור, זה שיערי מצווה. זה יותר מאשר הידור בעלמה. בציצית, אני מוותר על מצווה שבידי לקיים אותה בכל רגע ורגע, כי בכל רגע ורגע שאתה לובש תלית זה מצווה. גם במזוזה יש חובה. להטיל מזוזות בכל חדר, אמנם חובה פחותה מאשר בדלת הכניסה לבית. אותם הפתחים שספק הם חייבים במזוזה, יש לחלק בין ספק ובין הידור. איך קוראים לך? נחמיה? אז נחמיה אמר חילוק יפה. אולי בנר חנוכה יותר מסתבר שהוא צריך לוותר, כי הוא סך הכל הוא מוותר על הידור. ולא על חובה. עוד חילוק? עוד חילוק שהייתי שמח לשמוע? מצוין. שני הדברים שחשבתי עליהם, ושניהם כיוונתם. מה השמחה שלך? אז מתנאל אומר, סברה אחרת תחלק. אולי יש הבדל בין מצווה שרובצת כל כולה על הגברה, על עבודת הקל שלי, ואני לא צריך לוותר כדי לזכות אחר. אין לו, אז אין לו, אז הוא פטור. למה שאני אוותר על שלמות המצווה שלי, כאשר לי יש? אבל בני חנוכה היא קרה בתוצאה, לא רק בעבודת הגברה, אלא בפרסום הניסה. ולכן יותר חשוב שכל בית ובית, כל בית ובית יהיה על פתחו נר חנוכה כדי לפרסם את הניס. ולכן אולי כאן יש יותר סברה לומר, בבית שלך יש נר, בכל בית נוסף שיהיה נר בפתח הבית, הדבר יזכב גם לזכותך, כי אתה נתת את הנר ההוא. אמנם המצווה לא רובצת עליך, אבל מכיוון שבנר חנוכה העיקר זה התוצאה, לא רק הגברה, אלא התוצאה, לא רק עבודת הקל שלי, אלא כל העניין זה פרסום הניסה, ולכן עדיף, עדיף לוותר על הידור כדי לזכות עוד אדם, עוד בית יהודי שבפתחו יהיה נר. ולכן יש שתי סברות לחלק. אבל בעיקרו של דבר, אם נדקדק בלשונו של המגן אברהם, במגן אברהם כתוב, מוטב לו לאדם שיוותר כדי לזכות את חברו. משמע שזה לא חובה. כך ראוי. כך יאה, כך נאה. ונראה לי מלשונו של המגן אברהם שאכן מדובר במידת חסידות ולא בחובה גמורה, וזה תירוץ שלישי על מה שנראה סתירה בין המקורות שמהם למדנו שאדם צריך לוותר רק לזכות את הרבים, ובין החנוכה שמדובר ביחיד. סיימנו שיעור אחד, עכשיו שיעור שני. לא נשאר לו הרבה זמן, אבל מספיק זמן כדי להתאים מצוף דובשה של תורה. אז פתחתי את השיעור היום בשתי מילים, חנוכה שמח. מי אומר שחנוכה צריך להיות שמח? כך כותב הרמב״ם. פרק ג' מהלכות חנוכה,
כאשר הרמב״ם קודם כל מספר את הסיפור, הסיפור של מתתיהו בן יוחנן, הסיפור של היוונים, והרמב״ם מתאר את הגזירות של היוונים ואת הנס של הניצחון במלחמה ונס פח השמן, אחר כך כותב הרמב״ם. ומפני זה תקנו חכמים שבאותו הדור, שיהיו שמונת הימים שתחילתם חפי כסלב, ימי שמחה והלל, ומדליקים נרות על פתחי הבתים בכל לילה ולילה. ימי שמחה והלל, ורבים שואלים, מנין לרמב״ם שמי חנוכה זה ימי שמחה, איפה זה כתוב? אין לנו מקור בחז"ל שימים הם ימי שמחה. יש מי שרוצה להוכיח מדברי הרמב״ם על האותנטיות של מגילת אנטיוכוס, כי שם כתוב שחכמים תקנו שימי חנוכה יהיו שמחה, ימי שמחה. אבל המגילה הזאת לא ברור מה המקורה, על ידי מי היא נכתבה, והרמב״ם לא מצטט את מגילת אנטיוכוס בשום מקום. ואותו קטע במגילת אנטיוכוס יש בה תמיהה רבתית, משום שהוא כותב שהימים לפי חכמים הם ימי שמחה כמו שלושת הרגלים. מכל מקום אני חושב שדברי הרמב״ם פשוטים ולא נשענים בהכרח על מה שכתוב במגילת אנטיוכוס. יש גמרא במגילת דף י' עומד א', כן זה בירושלמי במגילת דף ו', ממחת נביאים ושבע נביאות עמדו להם לישראל ולא פחתו ולא הוסיפו דבר אלא מקרא מגילה. דרשו קל וחומר, מה מעבדות לחירות? אומרים שירה, ממוות לחיים לא כל שכן. ורבים תמאים, מה? לא הוסיפו דבר? הוסיפו דברים רבים. מי יודע מי היה הראשון למתקני תקנות בישראל? מי היה הראשון למתקני תקנות בישראל? מי זוכר? מי? מה הוא תיקן, משה? מה? מצוין. מצוין, היום אתם מקדימים אותי בכל שלב. אז הקטע האחרון במסכת מגילה, משה תיקן לישראל שיהיו קוראים הלכות החג בחג. אז משה היה ראשון, מי היה השני? יהושע בן נון. תקנות רבות אנחנו מוצאים בבבא קמא, תקנות יהושע. מה תיקן שלמה המלך, מי זוכר? מה תיקן שלמה המלך? שלמה, אתה חוזר ליהושע. שלמה תיקן עירובין ונטיל הסיודיים, כך מבואה בערב דף חוף א', ושלמה המלך בנה את הבית הראשון שנים רבות לפני ימי חנוכה. ותקנות עזרא, תקנות רבות תיקן עזרא סופר שהוא בנה את הבית השני. אז מה זה שאמרו? לא הוסיפו דבר. תשובה מאוד פשוטה, כל דברי חכמים, ואני מנחה לכם היום כללים גדולים, כל דברי חכמים נכנסים לאחד משלוש קטגוריות, אחד משלושה כללים. כל דברי חכמים הם גזרות, תקנות, מצוות. תקנות, כוונתי לא למצוות, אלא לתקנות שתכליתם ועניינם למסד ולהסדיר את החיים היהודיים. תקנות משפחתיות, בין איש לאישה, התחייבויות הדדיות, מציאותיה ומעשיותיה, קבורתה ופרקונה, כתובה, לרוב הראשונים כתובה זה רק דרבנן, תקנות בין היחיד לקהילה, תקנות הלקוחס, תקנות השוק, תקנות השווים, התקנות של חז"ל מפוזרות במרחבי הש"ס. גזרות, גזרות שתכלית כולם לעשות סייג לתורה ולהרחיק את האדם מן העבירה. המשנה הראשונה בש"ס כולו, המשנה הראשונה מסכת ברוכס, למה אמרו חכמים עד חצוייס? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. וזה כולל את השבוסים בשבס ושניאס בארייס, וגם הגזרות מפוזרות על פני הש"ס כולו. תחום השלישי זה מצוות, לא שב אל תעשה גזרות אלא קום ועשה. אבל בתחום הזה כל דברי חז"ל הם רק הוספות
על מצוות דיורייתא. לדוגמה, הרמב״ם כותב חי עבוד המלספר על בכל יום. אבל אדם יוצא ידי חובה בתפילה כלשהי, בזמן כלשהו. באו חזר ותקנו שלושה תפילות בכל יום. שחרס מנחה מערב, כל תפילה בזמנה. תקנו יוד חס ברוכס בכל תפילה. ברכס המזון, מן התורה נצטווינו להורות, להודות על הארץ ועל המזון. באו חזל ותקנו ארבע ברכות. ותקנו מטבע של ברכס המזון. ותקנו כמה צריך לאכול כדי לברך ברכס המזון ועד מתי אפשר לברך. הברכות הן מן התורה. מן התורה נצטווינו לברך ברכס המזון וברכס התורה. באו חזל ואמרו 100 ברכות בכל יום. והוסיפו ברכס הננה וברכס המצווה וברכס השבח. אבל כל אלה הם הוספות. מן התורה נצטווינו זוכר עשייה משבס לקדשוי. באו חזל ואומרים, אנחנו חושבים שראוי לא רק בכניסתה אלה וגם ביציאתה. והוסיפו הבדלה. והוסיפו לתקן שצריך לקדש ולהבדילה לקוס. יש רק אחד, מצווה אחת, שהיא חדשה לחלוטין, ומועד שהוא חדש לחלוטין, וזה כוונת חז"ל כשאמרו לא פחתו ולא הוסיפו דבר אלה מקרא מגילה. שואל רש"י במקום, מה עם חנוכה? אומר רש"י, כדין מגילה, כך דין חנוכה. אלא שחז"ל לא מדברים על חנוכה, כי הם מדברים על הנביאים. ובימי מרדכי ואסתר כבר פסקה הנבואה, כבר לא היו נביאים. בימי המן ואחשוורוש, בימי מרדכי ואסתר, זאת אומרת, עוד היו חגי, זכריה ומלאכי, הנביאים האחרונים, אבל בימי חנוכה, בימי אבנים, כבר לא היו נביאים. למדנו מדברי רש"י, כאשר חכמים באו לתקן את ימי החנוכה ומצוות הדלקת הנר, הם נתלו בתקדים של מרדכי ואסתר. של מקרא מגילה וימי הפורים. כדין זה, כדין זה. וחנוכה ופורים הם שני צדדים שלא יישא המטבע. והם דומים לחלוטין. שניהם תקופת בית שני, שניהם זכר לנס, ושניהם נצטווינו בפרסום הניסה, ולכן גדר אחד להם. ואני אומר, מכאן הרמב״ם קובע שצריך לסמוך בחנוכה. שהרי צריך לסמוך בפורים. ומה בין זה לזה? גם בחנוכה זכינו לנס, גם בחנוכה זכינו נצטווינו לזכור את הנס, גם בחנוכה נצטווינו לעשות פרסום הניס. ולכן פשוט כשם שנצטווינו לסמוך בפורים, כך נצטווינו לסמוך בחנוכה. פשוט בתחלית. וכך אני מבין את דברי התוספות בתענית י"ח עמוד בייס. מה כתוב שם? כתוב במשנה ט"ז עמוד בייס, אין גוזרים תענית על הציבור, לא בראש חודש ולא בחנוכה ולא בפורים. אבל י"ח עומד בייס כתוב בגמורה, מתענין ומשלימים. כותבים התוספות, מתענים ומשלימים רק בראש חודש, אבל בחנוכה ופורים אסור להתענות, שהרי כתוב משתה ושמחה ויום טוב. איפה כתוב משתה ושמחה ויום טוב? במגילת אסתר. למיטב זיכרוננו, מגילת אסתר לא עוסק בחנוכה, אלא בפורים. אז מה זה שכתבו התוספות בחנוכה ובפורים אסור לטענות, שהרי כתוב שמחה ומשתה ויום טוב? רב שלמה הכהן מוילנה, בהגאות שלו על ש"ס בש"ס וילנה, מתקשה בדברי התוספות, ואני אומר, הדברים פשוטים. זה נכון שהפסוק הזה מתייחס למגילה, לפורים. אבל מה בין חנוכה לפורים? אם נצטווינו לסמוך בפורים, וכי אין להסיק מכך שצריך לסמוך גם בחנוכה, זה נס וזה נס, זה חג וזה חג. כאן נצטווינו לזכור ולפרסם, וכאן נצטווינו לזכור ולפרסם. והדברים האלה הם פשוטים בתכלית. אבל אני בטוח שכל אחד שיושב כאן, כל התלמידים החביבים, שואלים את עצמם, טרם הספיקו לשאול אותי, אבל זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. וכי כוונתך, כך הייתם רוצים לשאול אותי, אולי לומר שגם בחנוכה חייבים יש לבסור מעדל יודה? בין מה למה? בין אור הומן לבורך מרדכי? לא, זה לא קשור לחנוכה. בין אנטיוכוס למתתיהו? הלא, זה לא אותו דבר. זה נכון, זה לא אותו דבר.
ואני רוצה בקצרה, יש לנו עוד כמה דקות. בקצרה אני רוצה לנגוע בעשרה מצוות, עשרה הלכות, שבכל אחד מהם נצטווינו לשמוח. ונראה שאין עדוי משמחה לשמחה. בכל אלה העשרה נצטווינו לשמוח, אבל בכל אחד מהם ביטויי השמחה שונים. ונצטווינו לשמוח בדרכים שונות. ואין לדמות. האופי של שמחה תמיד קשור לאופי המצווה והעניין שהוא הסיבה שאנחנו נצטווינו לשמוח. ולכן למרות שפשיטה לי שהמקור של הרמב״ם שצריך לשמוח בחנוכה זה פורים, כשם שצריך לשמוח בפורים, וכך הוכחנו מדבר התוספות בתענית, אין לתמוע כלל שביטויי השמחה שונים. אז הבה בקצרה נעבור על הרשימה. כל אחד יכול לנחש שבראש הרשימה זה המצווה של ושמחת בחגיך, מצווה דאורייתא של שמחה סיום טוב. מה האופי של שמחה סיום טוב? כותב הרמב״ם, אדם צריך להיות שמח וטוב לב, הוא בבנה ואשתו ובני ביתו, כל אחד בראוי לו. גברים בבשר ויין, נשים בבגדי צבעונים, תינוקות בקלויז ואגויזם. ואני תמיד אומר לאנשים, קלויז ואגויזם, אל תנסו לתת לילדים קלויז ואגויזם. במבה, תזכרו. במבה. קלויז וגויזם, פושטים צורה, לובשים צורה, כל יחסי. פעם אישה באה אליי, היא אומרת, בכל יום טוב, הבעל שלה קונה לה בגדים פרחוניים, והיא שונאת בגדים פרחוניים. ביקשה ממנו 100 פעמים, אני אוהב שחור. אבל כתוב בגדי צבוינם. כתוב גם קלויז וגויזם. כל לפי הזמן, כל לפי העניין. אבל מכל מקום, זה האופי של שמחה סיום טוב. מה בקשר לשמחה ספורים? האם זה דומה לשמחת יום טוב? דומה, אבל לא זהה. הדמיון הוא, בפורים כמו ביום טוב צריך סעודה. צריך סעודה. בפורים גם צריך יין. הרמב"ם מחדש, וזה חידוש גדול, פרק בייז מהלכות מגלה שבסעודה ספורים צריך לאכול בשר. ורבים שואלים, מניין לו שצריך לאכול בשר? ואני חושב שהמקור מאוד פשוט. כי במגילת הזין חז"ל מספרים סיפורי משלוח מנות. ושם כתוב בסיפור שהאמוראים שלחו בשר. והסברתי בהזדמנויות קודמות, גם פה, בישיבה, שמשלוח מנות קשור לסעודת פורים. חז"ל תקנו לשלוח מנות כדי לוודא שכל אחד יהיה לו מה לאכול בפורים. והם שלחו בשר, משמע שצריך לאכול בשר. אז פורים ויום טוב צריך בוסה ויין. אבל ברור כשמש, לא, הם לא דומים זה לזה. האופי שונה לחלוטין. בפורים האופי של השמחה היא שמחה מתפרצת, פורצת גבולות, ולפעמים פורצת גדלות. וחי ונשלבסו מעד על היודה ונורחום אלו ברוך מרדכי. אין מצווה כזאת ביום טוב. ביום טוב חייב לבסומה עד יודה, לא עד לא יודה. ביום טוב צריך לבייס יין, ובפורים לא מצינו בגדי צבוינם, ולא כלויז ואגויזם. אז יש דמיון, אבל זה לא אותו דבר. אני מחלק את העשרה לקבוצות של 2-2. שמחס חוסם וקלו, נחלקו הראש והרמב״ם, אם זה מצווה דאורייתא או מצווה דרבנן. מה אופי השמחה? כסו בסיוט זין, כיצד מרקדן לפני הקלה? ריקודים, שירה וזמרה ושתיק. פעלולים. רב שמואל ורב יצחוק, מרקד הבית לס. ואחרים זלזלו בו. בלוויה שלו, עמודי אש ירדו לשמיים. האם אנחנו מוצאים שמחה דומה במקום אחר? מי זוכר? בית השואבה. מצוין. שמחת בית השואבה זה לא ושמחת בחגיך, ושמחת בחגיך זה גם בשבועות וגם בפסח. שמחת בית השואבה זה לא שמחה סיום טוב. בבית השואבה לא היה בשר ויין. בבית השואבה כיצד שמחו? סוכת דף נון, רמב״ם סוף הלכות לולב.
גדולי החכמים, ראשי הסנהדראות וראשי הישיבות היו מחרקרים ומפזזים ורוקדים, ומה עוד? פעלולים. רמה גמליאל זרק אבוקות אש. יש דמיון מפתיע בין האופי של שמחס חוסם וקהלה לשמחס בייס השואב. לא אותו דבר, אבל דומה. מספר 4, קבוצה של 2. לולב. בלולב כתוב, ושמחת לפני השם אלוקיך. וזה מעבר לבשמחת בחגיך, שהיא שמחס החג. עם הלולב, ושמחת לפני השם אלוקיך. איך? לא בוסה ויין, וגם לא מחרקרים ומפזזים. ולא מצינו לאף אחד מהנתנאים שיזרוק את הלולב בימין, ויתפוס אותו בשמאל, ויזרוק את היתרוג ויתפוס אותו, לא. אז מה זה שמחת הלולב? שמחה שכל כולה רוחנית. אבל במדרש כתוב, למה עושים נענועים? בניגוד לבבלי, בבבלי כתוב לעצור כללים רעים ורוחות רעים. במדרש כתוב שהננועים הם על שם הפסוק, אז ירננו כל עצי יער. וזה השמחה של הלולב. ובנענועים אנחנו אומרים שכל הבריאה שמחה. כל הבריאה שמחה בימי השמחה. ועל שם הפסוק, אז ירננו כל עצי יער, אנחנו מנענים את הדלת מינם. וזה שמחת הלולב. שמחת חנוכה. שמחת חנוכה. אז הרמב״ם כותב, ימי שמחה והלל. משמע מדברי הרמב״ם שהשמחה קשורה להלל. לא בוסה ויין, בחנוכה לא צריך להרבות בסעודות. לא ריקודים ומחולות, כמו בבייס השואבו. שמחה של הלל, שמחה של הודיה. בספר מקור חיים. מקור חיים הוא ספר של בעל חבס יואר. כל תלמידה יודעים כמה אני מריץ את החבס יואר. לא שהוא צריך חסידים כמוני. אבל במקום אחד אני חושב שהוא טעה טעות גמורה ואני חולק עליו בתוקף. במה? הוא כתב ספר בשם מקור חיים על שולחן אור חור החיים. והוא גנז את הספר כשבימיו הדפיסו את המגן אברהם. והוא כותב שאחרי שיצא לאור מגן אברהם הוא כבר לא ראה טעם בספר שלו ולכן החליט לגנוז אותו. ואני חושב שהוא טעה. לא היה שום סיבה לגנוז. משום שבמקור החיים יש כל כך הרבה חידושים, וחבל. ספר הזה היה בגניזה יותר מ-300 שנה. והדור שלנו זכה, מכון ירושלים, הדפיסו את הספר מכתב יד. מימיו של החבס יואר יותר מ-300 שנה שהוא לא נדפס. והספר הזה מלא חידושים גדולים. אז בסימן טוב רישה עם בייס, בלחס חנוכה יש פסקה מעניינת. והוא כותב, שעיקר מצווס הנר זה לשבת ליד הנר, לראות אותו, לראות אותם ולשמוח בהם. אז ברור שהכוונה שלו לפי מנהג חוץ לארץ שמדליקים בפנים. כי כאשר מדליקים בחוץ לא מצינו שום מקור שאנשים נהגו לשבת על פתח ביתם מבחוץ ליד הנרות. לא. הדליקו את הנר ונכנסו פנימה ופרסו מנס הזה, זה לרשות הרבים. אבל מי שנהגו להדליק בפנים, וכל הפרסום הנס הזה לבני הבית, כותב חבס יואר שצריך לשבת ליד הנרות, לראות אותם ולשמוח בהם. שתי המילים האלה יש בהם חידוש, לשמוח בהם. זאת אומרת, שמחס חנוכה קשור לא רק לימים, לימי החנוכה, לא רק להלל, זה קשור גם לנר. צריך לשמוח עם הנרות. ואולי יש שמחה בריאת הנרות, משום שאור הגנוז מתנוצץ בנרות האלה. ומי שמתבונן בנרות, באמת, זה גורם לשמחת הלב, אם אתה יודע מה לחפש שם. אם אתה מחפש את האור הגנוז. שמעתם על רב פנחס מקורץ? מי שמע על רב פנחס מקורץ? מי היה רב פנחס מקורץ? דור שני לחסידות. מי אמר? שם למעלה. אז היה תלמיד של הבעל שם טוב. מצוין. עכשיו אני יודע למה אתה למעלה. ולפנחס מקורץ כותב שמהדרן מן המהדרן מדליקים למד ואב נרות כנגד מה יש לנו למד ואב רבותיי? מה?
כן, אבל למד וב, נרות כנגד למד וב, צדיקים. תלמיד של הבעל שם טוב, מן הסתם הוא מדבר על צדיקים, לא. לא, הוא אומר משהו אחר. כנגד למד וב מסכתות שיש בשעס בבלי. אז יש מי שיחשוב, תלמיד של הבעל שם טוב, מה יש לו אומר למד וב מסכתס? בטח שיש לו, כולם היו למדנים מופלגים. לא רק צדיקים גדולים, אלא גם למדנים מופלגים. אבל בכל זאת, היינו מצפים מתלמיד של הבעל שם טוב שידבר על למד וב צדיקים. לא על למד וב מסכתות. אבל הרוקח אומר שאור הגנוז מתנוצץ בנרות. וגם בנרות חנוכה, ואור הגנוז נגנז בתוארו. וכאשר אנחנו יושבים ליד הנרות ומתבוננים בהם, אנחנו צריכים לראות את הנר של בובה בסה, והנר של בובה קמה, והנר של זבוקים, והנר של מנוכוס. כי הנרות היקרים, הנפלאים האלה, הם למד וב מסכתות, והם אור הגנוז. אז למדנו מדברי מקור חיים לבעל חוות יאיר, צריך לראות את הנרות ולשמוח בהם. ואני רואה דמיון בין חנוכה לסוכס. מצד אחד צריך לשמוח בחג, שמחה שחג ושמחת בחגיך. אבל מלבד שמחה שחג יש שמחת הלולב, המצוות של החג. צריך לשמוח עם הלולב, לא רק עם החג, כך גם בחנוכה. מצד אחד ימי שמחה והלל, השמחה קשורה להלל, השמחה קשורה לעצם היום, להודיה על הנס. אבל צריך לשמוח גם עם הנרות, כשם שצריך בסוכס לשמוח לא רק עם היום, לא רק עם החג, אלא עם הלולב, כך גם מני החנוכה. אז אבותיי, נתארכו הדברים, ואנחנו צריכים לגמור. ולכן אני רק אזכיר את ארבעת הנותרים, ואני אתן לכם להשלים את המלאכה. שמחת התורה ושמחת התפילה. ואלה שני עמודי העבודה, על שלושה דברים העולם עומד. וגם הוא עומד בברוכה סעמד א', אין עומדים להתפלל אלה מתוך שמחה של מצווה. ואחד ממם חזבו המשתון הנקנית בהם זה שמחה. ויש מקורות רבים מספור על החשיבות של שמחה של התפילה מצד אחד ושמחה של תוארה מאידך. בברכות את עמוד בייז אמרו על רב ברונה, אדם גדול הוא, שמח במצוות, פעם אחת שמח גאולה לתפילה ולא פסיק חוקה מפומי כולה יוימה. וממנוחס יוד חסמד א', כשרב אלעזר בן שמוע לומד, צבו פניו של יוסף הבבלי, וזלגו עיניו של רב אלעזר בן שמוע דמעות ואומר, אשריכם תלמידי חכמים שדברי תורה חביבים עליכם ביותר. ולהשלים, רמב״ם בסוף הלכות לולב, השמחה שישמח האדם בעשיית המצוות, ובאהבת הכלל שציווה בהם עבודה גדולה היא. שמחת המצווה ושמחת הדבקות. תמצית דברינו, נצטווינו לשמוח בדרכים רבות, עם דברים רבים. שמחת החג ושמחת פורים, שמחת בית השואבה, שמחת חתן וכלה, עם הלולב ועם הנרות, בחנוכה, עם התורה והתפילה, עם המצוות, ובאהבת הקהל, שמחת הדבקות. ובכל אחד מן התחומים האלה, השמחה מתבטאת בדרך שונה. ולכן לא יפלא. עם הרמב״ם והתוספות הבינו, צריך לשמוח בחנוכה כשם שצריך לשמוח בפורים. אף על פי שהדרך לשמוח והדרך לבטא את השמחה שונה בתכלית בחנוכה מאשר בפורים. אז עסקנו היום בסוגיות מגוונות, ועוד מעט אנחנו נפרדים מחנוכה. וכאשר אנחנו נפרדים מימים גדולים, צריך לקחת עמנו משהו. ומה שאנחנו לוקחים עמנו זה שמחת המצווה והשמחה של חנוכה. ומכל כלי המקדש הנס נעשה במנורה, כי המנורה מסמלת תורה. והנס נעשה בשמן זית שבמנורה. משום שאמרו חכמינו, ילקוט שמעוני שיר השירם תף תף קוף פי א', תורה נמשלה לשמן זית. מה שמן זית מציל פנים ומשמח לב, אף תורה משמחת לב ומצילה פנים.
אז אלה ימים שבהם אנחנו צריכים לחדש את הדבקות שלנו לתורה, לתלמודה, לשמחתה ולחדוותה. אז יהיה רצון שנזכה לאור הגנוז שנגנה אז לא רק בנרות חנוכה אלא גם בתורה, ושנזכה בקרוב לראות כהן גדול מיטיב ומדליק את הנרות במנורת המאור שבבית המקדש ייבנה במהרה בימינו.